השם עדי, היום בשעה 3:40, אני יושב לבד, כותב את השיעור הזה. מקליט לרבי אברהם הודעה שישלח לך. נכון? השם עדי, אני מקבל טלפון מבחור בשם קובי, מישהו, פלוני. אומר לי, אני רוצה לראות את חבר שלי על הקו. הרב, אתה חייב לשמור משהו, מה קרה? מחר חתונה. מחר בית באלול, מחר חתונה. מחר יום שני יש חתונה. איפה? הוא אומר לי, במקום פלוני, פלוני, באשדוד. הרב, תעשה לי טובה. תעשה לי טובה. הרב, ייתן לחתן חיזוק. מה קרה? איזה אנשים רעים, דנה. איזה אנשים רעים, רעים, אנשים רעים. חתונה מוכנה, מתרגשים, כולם. איי, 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 איי. הבחור חוזר בתשובה. 3 שנים. 3.5, בסדר, לצורך העניין, 3 וכמה חודשים. זבולון כפרה עליך, בעבר שלו, היה קצת בעייתי. קצת בעייתי. ואדם עשה תשובה. תשובה מחפרת על הכל, מה? חברה שלה, בשבת קודש, אומרת לה, אני חייבת להגיד לך משהו שאני לא יכולה לשמור בלב. אומרת לה, מה יש? אומרת לה, מחר בעזרת השם, כאילו, זה היה שישי, אומרת לה, מוצא שבת, המקווה שלה. סיבת רווקות, מקווה. יום שני חתונה. אומרת לה, נו, ומה? אומרת לה, אני לא יכולה להשאיר את זה בלב, אני יש לי משהו על פלוני, על הבחור שלך. מה קרה? אומרת לה, שתדעי לך שאת הולכת לסבול ממנו מאוד מאוד מאוד. אומרת לה, מה את אומרת את זה? היא אומרת, אני השבוע פגשתי מישהי שהייתה חברה שלו. אומרת, נו, ומה את רוצה להחיב לי עוד יותר? מה את רוצה להגיד לי? אני יודעת שהוא לא חברות. אני יודעת שהוא היה בחור עם הרבה נשים, אני יודעת. לא יודעת כלום, הייתה לו חברה שהוא היה... מה היה? הוא היה מפרק אותה בקט. היא לא מאמינה, שהוא לא מאמינה. תתקשר אליי הבחור הזה, שיתקשר אליי. אומר לי הרב, אני נשוי 2 שנים לחברה הכי טובה של זאת שהולכת להתחתן עם החבר שלי. ואת הזיווג הזה, שידוך הזה, אנחנו עשינו בבית כנסת, אנחנו עשינו את ההכירות בהכירות ביניהם. אומר, מוצאי שבת התקשרה אליי, אמרה לי, תקשיב, מה סידרת לי? אני מבטל את החתונה, אתה מחתן אותי עם רוצח. אני 5 חודשים איתו, איך הוא הסתיר ממני את זה שהוא... אבל אני אמרה לך, הוא לא כזה. מה לא כזה, יש לי פה עדות, שמה עדות, שמה עדות. משתבח שמו לעד, בלגן שלם, מאתמול עד היום. קשרתי, דיברתי עם הבחור. אמרתי שאלה לך, זה נכון? אמר לי הרב בי, נשבעתי בחיים, הרמתי יד. אני ג'וק, אני מפחד לתת לו מכה. ג'וק, אני רואה ג'וק, אני כמו בחורה צורח. אמרתי לו, איפה זה עומד? אומר לי, רוצה לבטל את החתונה. אני לא יודע, אני פה סוף לסיפור, כי אני לא יודע מה היה. בחור על סף להתאבד. על סף אומר הרב, למה? נניח וזה היה נכון. אני בן אדם, אני חזרתי בתשובה. אבל הרב, אני בכלל לא הרבצתי לאף אחת. תשאל עליי כל מי שאתה רוצה באזור שלי. בחיים שלא הרמתי ידיים על בחור, על בחורה אני ארים. למה ככה? אני אמרתי לו מה שאמרתי לו. אמרתי לו, דע לך אם אתה תעשה מה שאני אומר לך, בסוף תתחתן, בסוף הכל יהיה בסדר. ותעשה מה שאני אמרתי לך. יהיה, חיה באמונה. הכל לטובה.
אני רוצה להגיד לכם משהו. ראשון לציון. התחתנו, לא התחתנו, אני לא יודע. אני לא נביא. אבל זאת שפתחה את הפה ורצתה לבטל את החתונה, או ניסתה לבטל את החתונה, אני רוצה להגיד לכם. אני רוצה להגיד לכם. אני לא יודע אם היא נשואה רווקה, אין לי פרטים. אבל אם היא רווקה, היא תישאר הרבה שנים רווקה. ואם היא נשואה, היא תהיה נשואה הכי אומללה. וכל החיים שלה, היא תראה בצער של הילדים שלה. וכל החיים שלה, היא תראה את הבכי של הילדים שלה. כי מי שמצייר חתן וקלה, הקדוש ברוך הוא לא יכול למחול להם. קשות. ואני אומר לכם, מי שמצייר חתן וקלה יום לפני החתונה, יום לפני החתונה, יכול לגרום לאישה לרצות לבטל חתונה. זוג שמתחזק, זוג שעם בן פורת יוסף הולך להקים בית כשר בישראל. אם יש למישהו אומץ לפתוח את הפה ככה על זוג בישראל, אתם יודעים כמה יפתחו פה על הילדים שלה? כי מעשה אבות סימן לבנים. כי מה שתעשי היום לאחרים יעשו מחר לך. מה שתעשי לילדים של ההורים האלה שעכשיו בוכים שמחר כבר חיכו לחתונה. הכל כבר שולם, יש כבר אולם. מחר יעשו לילדים שלהם. אל תפריעו לאף אחד בחיים, ראשון לציון. אל תעשו רע לאף אחד בחיים, רשלץ.